פרק ג'. ויהי דבר אדוני אל יונה שנית לאמור, קום לך אל ננבה העיר הגדולה, וקרא אליה את הקריאה אשר אנוכי דובר אליך. ויקום יונה וילך אל ננבה כדבר אדוני, וננבה הייתה עיר גדולה לאלוהים, מהלך שלושת ימים. ויחל יונה לבוא בעיר מהלך יום אחד, ויקרא ויאמר, עוד 40 יום וננבה נהפכת. ויאמינו אנשי ננבה באלוהים, ויקראו צום, וילבשו שקים מגדולם ועד קטנם. ויגע הדבר אל מלך ננבה, ויקום מכיסאו, ויעבר עד דרתו מעליו, ויכס שק, וישב על האפר. ויזעק ויאמר בננבה מטעם המלך וגדוליו לאמור, האדם והבהמה, הבקר והצאן, אל יטעמו מאומה, אל ירעו, ומים אל ישתו. ויתכסו שקים, האדם והבהמה, ויקראו אל אלוהים בחוזקה, וישובו איש מדרכו הרעה, ומן החמס אשר בכפיהם. מי יודע, ישוב וניחם האלוהים, ושב מחרון אפו ולא נובד. וירא האלוהים את מעשיהם, כי שבו מדרכם הרעה, וינחם האלוהים על הרעה אשר דיבר לעשות להם ולא עשה.